את הזכויות השוות, את היכולת לקבל הזדמנות. היינו בכל מקום אזרחים נאמנים, אבל סבלנו במשך השנים, גם מרדיפות וגם עסקיות, ולכן אנחנו, בראייה שלנו במדינה יהודית, היחס צריך להיות יחס מכבד ויחס משלם, ככה אני רואה את הדברים. דיברת על בתי הספר שלכם ועל בעיות שיש. אני מוכן לראות באופן מיידי, כמה דקות, תגיד לי במה הבעיות, אני יודע איך אפשר להתקדם. אני לא יודע אם פה זו הזדמנות המתאימה, כי אתה כאילו פתרת אותי מזה, אבל אם אני אצא ואני לא יודע מה הבעיות, אני גם אהיה קצת מוטרד. נמצא כאן חשב המשרד, לקחתי אותו איתי, אני לא ידעתי מה היה עליה, אבל אמרתי על כל צרה שלא תבוא, שהוא יהיה איתי. אני למדתי בכלל שזו שיטה לא רעה, לא להיות כל הזמן מוטרד ממשהו, אלא להעביר את התרדה לעובדי המשרד. ומנהלת המחוז נמצאת פה, ודאי חלק מבתי הספר שלהם התייחסת, נמצאים בתחום השיפוט שלה, ושניים העוזרים הנאמנים שלי, גם סעד אסמאעיל, שמטפל בכל עניינים של המגזר הלא יהודי, וגם מאיה כץ, שיצא רגע, נמצאים כאן איתי, ככה שאין בעיה לטפל בכל הבעיות. אני מאמין שנפתור את הבעיות בעזרת השם. הבתי ספר שלכם יש להם מוניטין טובים. יש להם מוניטין של בתי ספר טובים, יש להם מוניטין של בתי ספר איכותיים שמגיעים להישגים טובים, וזה בוודאי הדבר הכי חשוב. אין דבר שיותר חשוב מהיסודות שאנחנו נותנים באמצעות החינוך, וכל בעיה שיש אנחנו נעזור לפתור אותה ברוח טובה ובהבנה. לא שאין עלינו בכלל מגבלות, אבל בטוח שהבקשות הן בקשות הגיוניות ושאפשר לפתור אותן. אני רוצה להודות לך פעם נוספת, לאחל לכולם כאן שנה אזרחית טובה, שנה של הצלחה בכל דבר שעושים בעבודה, שנה של סיפוק, שנה טובה בקרב המשפחה, בשורות טובות, שתהיה לנו שנה, תמיד אנחנו רוצים שתהיה לנו שנה יותר רגועה, שנוכל באמת לקדם את החברה במדינת ישראל, ובינתיים אנחנו תוך חג ולקראת חג אצל הנוצרים. אני מאחל לכולם חג שמח, חגים שמחים בקרב המשפחה, עם החברים, ואנחנו בוודאי הערב לא מסיימים את הדיאלוג הזה, אלא רק מתחילים. خذوا الكاس وبعدين نشرب نرفع كاس الوزير ومن عيلة المحروس. אני חושב יכול להיות שאתה תצטרף אנחנו נשתה כוסית מיוחד לקיסר. אני לא באתי לבד. אני בא לבד, אז זה לא טוב. אתה מייצג את כולם. כל טוב ולשלום. חיים טובים. ולשלמות ולשלם. לא רע, מה זה? לא רע, לא רע. לא, מה? אנחנו צריכים לעבוד היום.
לפני חצות. יש לי כרגע, סוג של, יש לי כרגע עוד ניחום אבלים בשרון ועוד פגישה באזור הרצליה, ואחר כך אני יכול לחזור הביתה. העניין, בלי הרצאות, כדי לכבד את האורחים שלנו כדי לכבד את עצמנו גם כן. سيدنا قبل الأسئلة بس معنا كمان الأستاذ جلال صفري مسؤول عن كل الشبيبة. أهلا أهلا أستاذ جلال. كمان لازم ندوق לא הזכרתי את כולם, כל אחד כבודו מונח במקומו. אנחנו מכבדים אתכם, אוהבים אתכם ורוצים מאוד להכיר אתכם מקרוב. אנחנו קיבלנו הנחיה מהשר לתמוך בכל בתי הספר, אפילו גם הפרטיים, בכל הנושא של החינוך הלא פורמלי, ואני אשמח לעזור, לתמוך אפילו באופק חדש? על כל הנושאים של החינוך הלא פורמלי והנחייתו של השר. להיכנס למוכר שאינו רשמי, אבל בטוח שיש דרכים. דוקטור מרתה היא מנהלת בית ספר אפיסקופי בנצרת. היא קיבלה אותו בית ספר כמעט הרוס, ועכשיו הוא בית הספר אחד מהטובים ביותר בנצרת. 375. ביסודי? זה יסודי. זה בית ספר צונח, קודם כל ברכי והצלחות לעליית מחוז החדשה, וברוכים הבאים. שאלה שלי, אני הייתי בכנס של הפורום של המנהלים יום אחד לפני פתיחת שנת הלימודים, ושאלתי אותך, כבוד השר, מה עם בתי ספר מוכר שאינו רשמי, מה איתו בקשר לאופק חדש, ומתי התכנון גם לצרף אותו ולכלול אותו במכלול של בתי ספר שהם ברפורמה של אופק חדש. ולא קיבלתי תשובה, ואני מקווה שאני אקבל תשובה. תודה. תראי, אני לא יודע, זאת אומרת, אני לא בטוח שאני יכול לתת לך תשובה שאת אוהבית, אבל אני אשתדל. העניין הוא שבית ספר מוכר שאינו רשמי הוא בעצם בית ספר פרטי, שגם ההסכמים הקיבוציים שיש עם ארגוני המורים השונים לא חלים עליו. יש בזה גם יתרונות, זה פחות כובל את בתי הספר. הם יכולים לנקוט מדיניות קצת שונה בנושא השכר וכדומה, אבל אינני יודע איך אני יכול להכיל את הרפורמה על בית ספר שהוא בית ספר פרטי. אבל אני מוכן שתהיה ישיבה עם מנהלת המנהל הפדגוגי, עם שתי מנהלות המחוז הרלוונטיות, שזה מנהלת מחוז צפון, מנהלת מחוז חיפה, עם החשב, עם גורמים נוספים אצלנו במשרד, שיראו מה המענה המערכתי שאותם 28 בתי ספר, אני לא יודע מה החלוקה בין יסודי לבין תיכון, כי יש גם הבדלים, וגם כמובן בכל מקום זה רפורמה שונה, מה ניתן לעשות, איך ניתן להתקדם. אם היה רצון להיכנס בחינוך רשמי, אין שום בעיה, אבל אני מניח שיהיה רצון לשמור על העצמאות, ואנחנו גם מכבדים את זה, אבל זה גם מגביל לדברים מסוימים. אבל אני מציע באמת שתהיה ישיבה ברמה מערכתית, לראות מה ניתן לעשות, כי הייתה לי אגב שיחה עם שר החינוך לשעבר, אמנון רובינשטיין. صحافي أماني وأخلاق موقع إحساس لكل الناس